שתן אסתה לציר שיחות או לא. תודה רבה, השולחן הלוך הסתית, אוקיי, תקטוב רואה. זה במונתו עמים, תיארי הקדוש, תביין דיחות שליחות, יכול לשילול או לא. אוקיי, אל קריאה עשה כמו הרי הקדוש, פרונדה דהם, לא מיום. איתו לזה שתה אסקריטו, אין הליבור, נגיד ומצווה. Esse livro da oita sacaram com uma edição muito bonita e todas com letras grandes e todas. Aí todas as secretas que está escrito no Kappa Chaim. E a Mishnah Brura, de Rabi Akadosh e todas, de esse livro, na Guido Mestavé. Esse Rabi Yaakov Tzemach, era uma pessoa que escapou de Portugal, era aluno de Chaim Vital, ואלה סקביעו מוצא ספרים זה נוברה והריה הקדוש שבם חיים איתה. ליברו מוי מוי טוב, זה סקרס קטן, גם החיים נסתן ועשה ליברו. מוי בוניטו, היית אסקריטו, והריה הקדוש שזיכו פלברה פלברה, זה טוב זה סליחות. איתו זה אין הפסה דיס של סליחות, תהנה את המעין הפוזו בכל, והרי הקדוש. אין הפסה בגונתו זה אל איסו דניו, על המסה לסוע אמיגו. אורית האל פגו. נזסית תמיין פדיר האל פרדון, או נזסית פדיר פרדון? אל פגו. מסה, מסה. נזסית פדיר פרדון, או נזסית פדיר פרדון? זאת אומרת, הרמב״ם דיסה, ונזסית פדיר פרדון, סמן תסיאל פגו אל אמיגו. Ahí sí, aunque se apagó todos, nezek, nebet, ripuyo, botet, todos, necesita pedir perdón. Pero si es cosa de nisquemamono, no tiene obligación de pedir perdón. Así dice quien, Arambam de Alajot Jovel u Mazik. Pero hay pues quienes dicen de Alajot Teshuvah, escrito que sí, que necesita pedir, de Alajot Teshuvah, no de Alajot Mamonot. הלכה, הלכה ופשטותה, זה לא נסית פדיר פרדון, שאל איסו דניו, סין כוונה, סין קרר, און פרופידה זה לא אותו, ופגות תודו. לא נסית פדיר פרדון. אבל שאל איסו קון כוונה, כפסברומפיו נסידה קון כוונה. או איסו דניו על קוורפו דלוטו, נסית קאסו, נסית פרדון, נסו אמינו.